עוד יותר יוצרי התוכן של ישראל. אתה יודע, יש משהו בלחלום שהוא נורא מחובר לחיים, ותמיד לצד החלומות האלה יש את הידיעה המאוד ברורה שאני לא אספיק לעשות הרבה מהדברים האלה, מתישהו אני אמות, ואני רוצה לחיות מתוך החיבור לחיים, ואני חושבת שלהבין את המוות זה חלק מאוד חשוב מלהיות מחוברת לחיים. לאורחת שלי היום יש רשימה ארוכה ומפורטת מאוד של חלומות, אבל החלום המרכזי שלה, אותו היא מממשת בעשייתה בשנים האחרונות, הוא לגרום לאנשים להיות מאושרים יותר. כבוגרת ליבודי פסיכוביולוגיה, שזה תחום מדעי המוח, היא בוחנת מה גורם לאנשים להיות מאושרים. בשנים האחרונות היא מנגישה את תחום הפסיכולוגיה החיובית באמצעות הפודקאסט המאוזן, המואזן והמומלץ שלה, העונה לשם חושבים טוב. באמצעות ספר נפלא בשם אה, חושבים טוב, להעז לחיות את החיים המתאימים לך או לך. היא מרצה פופולרית בתחום הפסיכולוגיה החיובית, היא יועצת, יזמית, ומאחורי הקהילה הגדולה מאוד שעוקבת אחריה, תומכת בה ומאוד מאוד אוהבת ומעריכה אותה. בשנים האחרונות היא דיברה לא מעט על העשייה שלה וגם על תובנות העושר, אבל אותי מעניין דווקא לשמוע מה מסתתר ברשימת החלומות שלה. שלום ליהודית כץ. שלום, אהבתי את הפתיח. אהבת? כן, זה היה אותו. מאוד רדיופוני. תודה, כן. אני אתן לך <laughs> אותו. בסדר, אני, אני אקרא את הדף <laughs> ואתן לך אותו אחר כך. אז אני מאוד שמח שאת כאן, וקודם כל, אני, אני אתחיל ואני אשאל, האם את בן אדם של רשימות? כן. כן. כן, <laughs> לגמרי. אוקיי. <laughs> <laughs> כן, כלומר, כשביקשת ממני לעשות את המשימה, אתה המשימה. <laughs> אתה כן. אומר שהיא ארוכה, זה אחרי שצנזרתי איזה חצי, כי הייתי כזה, מה, אני אשלח לו עכשיו? רשימה עם 100 פריטים mm -hmm. זה קצת מגוחך, אז uh, צנזרתי. מגוחך או אובססיבי? Uh, כן, או פשוט uh, יש, יש באמת המון דברים שהייתי רוצה לעשות. יש mm -hmm. המון דברים שמעניינים אותי, המון דברים מדליקים אותי, אז, uh, וגם לעשות רשימה כזאת זה מדליק אותי, אז נהניתי ונתתי נתתי מקום להכל. נהדר. טוב, אז יופי, אז אני שמח שאתה בנאדם של רשימות. אגב, אני, ככה, דיברנו לקראת השיחה ואמרת לי, uh, מה... מה יהיה, מה זה, מה אתה רוצה, מה מצפה. אז, אז אני רוצה להגיד בתור התחלה, שאני לא רוצה כאן את יהודית כץ, המומחית, המבינה, אה, שמספרת מחקרים ונתונים, את עושה את זה נפלא בפודקאסט שלך, בספר שלך, בהרצאות, בסמינרים. ברור שזה יצא ממך, ואני אולי אבקש ממך פה ושם, רגע, מה, מה המחקרים אומרים, או מה אומר המדע? אה, אבל אני, אני דווקא רוצה שגם כל מי שעוקב אחרייך, אה, ולא מכיר את יהודית עד הסוף, כולל אפילו בת כמה, כי זה לא נמצא בשום מקום. זו אחת השאלות שראיתי בגוגל עלייך, יהודית כץ, בת כמה. כן, זה נורא מצחיק. אז בת כמה? 34 עוד כמה ימים. אז, מזל טוב קודם תודה. כל. למה, אגב, למה אין לך... ערך ויקיפדיה, לא הגיע הזמן לעשות כזה דבר? האמת שיש סיפור מאחורי זה, אתה רוצה לשמוע אותו? אוקיי, זה סיפור מצחיק. נו. או עצוב, אני לא יודעת. אבל יום אחד אני מקבלת הודעה מקולגה שאומר לי, כתבו עלייך ערך בוויקיפדיה. ואני כזה, אה, נחמד, מגניב, לא יודעת מה לחשוב על זה, זה טוב, זה רע, כאילו זה דבר. כן. אני נכנסת, אני צריכה לקרוא. הרוב לא מדויק, אבל לא משנה, mm -hmm, אני שמחה. Mm -hmm. uh, ואז אני רואה שכתוב, זהו ערך חדש, כעת מתחוללת uh, הצבעה uh, לגבי האם הערך צריך להתקיים. Mm -hmm. ומסתבר שכשנפתח ערך בוויקיפדיה, ויקיפדיה לוקחים את עצמם מאוד ברצינות, שזה לא יהיה עכשיו, uh, אני חברה שלך, אז אני כותבת כן. עליך ערך כדי שיהיה לך ערך. אז uh, בודקים האם יש סיבות טובות לפתוח את הערך הזה, אם הוא קשיר, האם כן. הוא כשיר, האם הוא נעשה... הסיבות הנכונות וכל זה. ואני נכנסת להצבעה, וזה שלושים ימים. ככה אני מתחילה, mm -hmm. מה שנקרא, to get attached כן, לסיפור, רואה כן. את מאורם הכותבים. ופשוט מיליון דעות של האם הערך ראוי להתקיים או לא. עכשיו יש פה איזה משהו נורא סימבולי mm -hmm. של, תחשוב על המילה ערך, הערך יהודית כץ. האם mm -hmm. הוא ראוי להתקיים או האם לא? האם יש לו ערך? כן, האם יש לו ערך בעולם. וואו. ואז יש שם את כל ה... אתה יודע, המחשבות הכי מפחידות שלך על עצמך כתובות באינטרנט שאנשים כותבים. Uh, כותבים uh, uh, כותב, ah, לא אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה שזה היה באמת שיעור מאוד מעניין על, ה... על משהו שאני גם מדברת עליו הרבה בעשייה שלי, על המקום הזה של לנתק בין היצירה שלנו והעשייה שלנו לבין הערך שלנו, mm. לכמה אני שווה, למה זה אומר עליי. והיו לי 30 ימים של ערך בוויקיפדיה, והחליטו למחוק אותו, עד שאולי מתישהו הוא יעלה שוב, אבל הוא יעלה מחדש, יותר אוי, נכון. אוי, זה, זה סיפור מעולה. אבל כאילו... כן. זה סיפור מעולה. הדבר הזה שאתה שאת, את רואה, את יודעת שהיינו קטנים, אני לא יודע, אני לפחות, כשהייתי <מת> בבית הספר הייתי חולה, אז הייתי <מת> אומר, היי, שאלו עליי, אמרו עליי, אתה יודע, אתה, כאילו את הסקרנים, מה, מה חושבים עליך, ובעצם את אומרת, ראיתי את זה מול העיניים, <מת> מה חושבים עליי. כן, לגמרי. וגם, אתה יודע, לא ביקשתי את זה, שיהיה ערך, כן. לא יזמתי את זה, זה כאילו קרה, ואז אתה כן. לא אומר כזה, אה, נחמד. ואז זה מתהפך עליך, ואני חושבת ש... מעניין, לא ידעתי שיש את כל המנגנון הזה, כי גם לי יום אחד פתחו לפני, לא יודע, עשור, ומאז זה באוויר, ו... אז אתה עברת את המבחן. כן. אם אתה ראוי להיות... לא ידעתי שיש את... טוב שלא תראי את המבחן. כן. אפרופו, לפני שנכנס לרשימת חלומות של אח"ם באמת מאוד מאוד ארוכה, ועשיתי שיעורי בית... באמת. נבהלת? כשראית את האורך של הרשימה? לא, להפך, מאוד מאוד שמחתי. אני אומר מראש לצערי אנחנו לא נוכל לעבור על כל הרשימה שלך, אבל היא תפורסם, כשהפודקאסט יצא, אז היא גם תפורסם ברשתות החברתיות, מי שירצה להעמיק ולקרוא את כל הרשימה, אנחנו ניגע בדברים, גם יש הרבה דברים שהם תחת כותרת אחת, אני עשיתי קצת סדר לרשימה שלך. עזרתי לך לערוך אותה מחדש. אוקיי, מעניין, מעניין איך סידרת אותה. כן, אבל אני כן אבקש מיודית. יש את המקצוע, כי גם ראיתי שכתבת על זה גם מאמר, אולי אפילו יותר, כמה לרשימות וחלומות והגשמה יש מקום ביצירת עושר בחיים שלנו? אז, אז שאלת פה איזה שלוש שאלות, הרשימות, החלומות וההגשמה. אוקיי. Okay. אז נתחיל מהרשימות. אני... כשאנחנו כותבים משהו... אז משהו משתנה, כי בתוך הראש שלנו המחשבה היא מאוד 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 מהירה, אנחנו קופצים מדבר לדבר, מתחבר לנו לדאגות, חרדות, מחשבות, פנטזיות, ויש משהו בלכתוב שהוא מכריח אותך להאט את הקצב, וכשאתה מאט את הקצב ומשתמש בכלי הזה שנקרא שפה, מילים, זה קורה גם בדיבור וגם בכתיבה, אז אתה עושה סדר, הדברים הופכים להיות יותר קוהרנטיים, יותר ברורים לך, אתה... ובטוח זה קרה לך הרבה פעמים שכתבת משהו ופתאום אמרת... אה, זה לא, זה בעצם לא לגמרי זה, זה כן. לא מה שאני רוצה. או מאיפה זה הגיע? אני ככה. אז, אז זה כלי שהוא מאוד מאוד אה, מסדר ומזקק ועוזר לייצר סדרי עדיפויות ברורים, תחושת הבנה של עצמנו, נגיד, אפילו בשבילי לעשות את התרגיל הזה של תכתבי את החלומות שלך. <אח> אז אני מסתכלת על זה ואני אומרת, רגע, מה הקשר בין הדברים האלה? זה הרי לא מקרי שאני רוצה את זה ואת זה. Mm -hmm. מצד אחד, זה דברים מאוד שונים אחד מהשני, ומצד שני, יש איזה משהו שמחבר ביניהם. אז זה עוזר לנו להבין את עצמנו, וזה עוזר לנו להתחייב לזה. גם כתיבה, דרך אגב, התחייבות. אם אתה אומר, עכשיו תפרסם את הרשימה שלי, היא מלא, mm. עכשיו זה הופך אותי לקצת יותר מחויבת לזה. כן. עכשיו שמתי את עצמי באיזשהו מקום עם הגב לקיר, וזה לא רק אני כזה אומרת עם עצמי בראש, בא לי לעשות את זה, אלא אני יודעת ש... באיזשהו מקום כאילו מצפים ממני. ואני אומרת כן. כאילו, כי אף אחד לא בא מצפה. את חשופה. את כן. את חשופה. כן. גם אז... לתוצאות וגם לתגובות. כן. ועוד דבר זה שאנחנו, שאנחנו רואים במחקר, זה גם שאנחנו לומדים על עצמנו מתוך ההתנהגות שלנו. אז בזה שאני עומדת פה, יושבת פה ואומרת, אני רוצה, חולמת לעשות איקס, יש איזה מנגנון שבמקביל רואה אותי אומרת את זה, ואומר, אה, יהודית רוצה את mm -hmm. זה, נכון? אז, אז גם זה חשוב. אני חושבת ש, שכל הנושא הזה הוא מוביל, לא רצית להיכנס לזה, אז תעצור אותי פה, אבל למקום של איך מציבים מטרות בצורה חכמה, לאיזה מטרות יש יותר סיכוי לקרות, לאיזה מטרות יש פחות סיכוי לקרות, איך מנסחים בשני מטרות. בשני משפטים, לאיזה מטרות יש יותר סיכוי? בשני משפטים. חמישה. <laughs> יש מודל שאני יכולה לתת כן. אותו, שהוא מוצלח בעיניי, של חוקרת בשם גבריאלה אוטינגן, שהיא חוקרת את הנושא של חשיבה חיובית, של פנטזיות, ו... מה שהיא מראה במחקרים שלה זה שפנטזיות וחשיבה חיובית בפני עצמה זה לא מספיק. ושבהרבה מקרים האנשים שיהיו הכי במקום הזה של ה- אני מאמינה שאני אצליח, אני אקבל את הציונים mm -hmm. הכי טובים, אני אצליח בדיאטות, אני אתקבל לעבודה, הם דווקא אלה שלא מתקבלים, ושיש להם פחות סיכוי להצליח. ו ומי שכן מתקבל, זה, או מי שיש לו יותר סיכוי להגשים את המטרה שלו, זה אלה שרואים גם את המכשולים בדרך. והיא קוראת למודל הזה שלה בקיצור וו"פ, שזה ראשי תיבות של ארבעה דברים. ה-W uh, זה wish, mm -hmm. בעצם משאלה, שכאן אנחנו בהכי כזה פנטזיה, כן. הכי גדול, החלום שלי, תתפרע על החיים שלך. Uh, אז מגיע המקום של ה-O, outcome, בעצם מה התוצאה שאני באמת רוצה שתקרה? אני רוצה להקים בית ספר, אני רוצה לכתוב ספר, אני רוצה uh, להציע לך חברות, מה אני רוצה שיהיה? Uh, ה-O הבא בוו"פ זה obstacle, שזה בעצם מכשול. מה יכולים להיות המכשולים בדרך? שזה עכשיו אני רגע יורדת מהענן הוורוד שלי mm -hmm. ואומרת, תכלס, מה יכול לגרום לזה לא לקרות, וספציפית מה המכשולים שקיימים בתוכי. כי הרבה פעמים אנשים יגידו, אה, המדינה לא מאפשרת, החוק או. הוא כזה, המיסים הם כאלה, קשה להתקבל, זה הכל דברים חיצוניים ש... אין לי מה לעשות איתם, ואז כן. אני נשארת מאוד קורבנית ביחס למטרות שלי. וכשאני שואלת מה המכשולים בתוכי, אז יותר קל לי להגיד, אני קצת מתביישת, לי קשה למצוא את הזמן לזה, יש פרויקט אחר שמאוד חשוב לי שזה מתחרה בזה, ומתוך זה... יהיה לי גם יותר קל למצוא את הפתרונות, שזה החלק האחרון, הפי, שזה פלן. תוכנית, mm -hmm. תכלס, מה אתה הולך לעשות כדי לגרום לזה לקרות? אוקיי. Okay. האם אגב את הרשימה שלך לפני ששלחת לי, עשית, mm -hmm. עשית את המבחן הזה? בדקת שם לא, את הדברים או שממש היא... לא, לא, שבמשי... לא, ממש לא. כלומר, אני, אני לקחתי את התרגיל שלך בתור תרגיל שהוא ברמת הפנטזיה. Mm -hmm. חלק מהפריטים ברשימה הזאת הם פריטים ש... יש להם תוכנית והם כבר בעבודה, ואני מקווה שהם יתקדמו ויצליחו. חלק מהדברים הם, אני יודעת שאני יכולה לגרום להם לקרות אם אני אחליט להתמקד בהם, וחלק מהם זה נהנה פנטזיה של, כן. אתה יודע, אופי, אופי על החיים שלך, כן. מה היית רוצה שיקרה, אבל אין לי שום תוכנית להתקרב לשם אפילו. אגב, מעניין אותי בתור מי שמתעסקת בנושא של חשיבה חיובית, חקר המוח, קוראת, שוחה בתוך החומר הזה כל הזמן, מתעדכנת, בת... וגם חובה הצלחה. Uh, בתחושה הפנימית שלך, את מרגישה שמה שאת רוצה את, מס... את יכולה להשיג? וואי, זה... זה, יש לזה כמה חלקים. <laughs> יש את החלק هنا, ה... הנה, אני ה... לא יכול לנתק אותה מהיודית קאצה המותג. אבל כדי. אתה שאלת אותי לא, לא, על לא, לא, לא. דווקא לא, דווקא לא המותג, אני לא, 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 כי את, דווקא... ש... כי את שומע, יש לזה כמה חלקים. את ישבת מתחילת את התשובה המדעית. 아, <laughs> לא, אבל דווקא... זה בסדר. דווקא לא באתי להגיד אבל משהו מדעי, okay. באתי דווקא okay. להגיד משהו אישי. אוקיי, okay, אוקיי. Okay. Uh, כי ברמת החשיבה, המחשבה האוטומטית שעולה לי, זה הרבה פעמים... זה לא מספיק, אני לא מספיק, אין לי מספיק את היכולות mm -hmm. לזה. כלומר, איזשהו מקום שהוא פחות בטוח. אבל אז בהתנהגות, אני, אני כן מאוד פרקטית. אני כן מאוד כזה, יאללה, מה אפשר לעשות? אם מי אפשר לדבר? איך אפשר לנסות? מה הפיילוט לזה? אז אם היית שואל אותי לפני כמה שנים, הייתי אומרת לך ש... שאני לא יודעת אם אני יכולה להשיג אותם. והיום, דרך ההתנסות ודרך זה שכבר היו כמה דברים שעשיתי ש... בחיים לא חלמתי שאני אעשה אותם, ולא חשבתי שאני אצליח כמו, ש... כמו שהם הצליחו. אז היום כבר יש לי יותר אמונה של, אני לא יודעת איך זה יקרה, אבל אני יודעת שאני יכולה לנסות. ו... ויש סיכוי טוב שמשהו יצא מזה. האם <כן> זה יהיה הצלחה מסחררת? לא יודעת. <תובע> לא <תובע> נראה. אבל... אני מנסה לברר האם ההצלחה ש... את חווה בעקבות יציאת הספר, בעקבות הפודקאסט, בעקבות ההרצאות. האם הדבר הזה, וזה אגב, אני התערכתי אצלך על פרק שעוסק בהצלחה. נכון. נדמה לי פרק 36, אם אני לא טועה. וואי, איזה זיכרון. כן, שהוא... זה היה כיף. היה לי מאוד כיף איתך, וניסינו בעצם לדבר על גם על הצדדים האפלים שיש לצד הצלחה. התקפי חרדה, הרצון לשכפל משהו שהצליח ואתה לא מצליח אולי שוב פעם לשכפל אותו. אבל אני כן יכול להגיד לך, שאני, מה שנבנה בי בעשרים שנים האחרונות, זה תחושת מסוגלות, אמונה. אפרופו, גם חשיבה, אחיות, אני יודע שכל מה שאני ארצה, יקרה. הכל. מלהקים עסק, ועד סרט בהוליווד, להפיק, או לביים, או לשחק בו, או הכל ביחד. כאילו, הפלן ישר, אני ישר רואה את הפלן. התוכנית ישר, שוב, יהיו מהמורות, אפרופו אופסטיקל, זה יהיו מכשולים וזה, אבל אני... מרגיש שאני יכול הכל, ואני לא אומר את זה חלילה מתוך יהירות, אלא תחושת מסוגלות שנוצרה. כן. אה, ו, ושאלתי אותך, אמרת ששאלתי מקודם שאלה שהיא שלוש שאלות, אז אני, אני אחזור לשאלה. שאלתי האם הגשמת חלומות, אה, סדרתית אפילו נקרא לזה, מובילה לאושר, באלף? כן, כי אני חושבת שזה בדיוק מה שסיפרת הרגע, שכמה שאני עושה יותר, ולפעמים לעשות זה להצליח, ולפעמים לעשות זה להיכשל, נכון? כן. אף אחד לא מבטיח לך שכל דבר שאתה עושה הוא הצלחה. היא בונה לך את תחושת המסוגלות העצמית. ככה נבנית מסוגלות עצמית, ככה נבנית תחושה שאני יכולה להשפיע על החיים שלי ולפעול בעולם ולהשיג דברים. וזה בעיניי פחות בהקשר של המטרה שהושגה או לא הושגה. זה המקום הזה של יש לי שליטה כן. על החיים שלי, יש כן. לי שליטה על תוצאות בעולם, אני יכולה לפעול, אני לא, אני לא פסיבית למול זה, אני אקטיבית למול זה, ואני חושבת שכמה שאני מנסה לעשות יותר, אז זה נבנה יותר, וכן, זה מרגיש מאוד טוב. כי כן. זה מרגיש חופשי. זה מרגיש שאתה בידיים של עצמך, שאתה הבוס של עצמך, Pal <chodzi> שאתה העסק של עצמך, גם ברמה העסקית, אבל גם ברמה האישית. כן. וזו, כן. אני חושב שאין על אקטיביות. זאת אומרת, אני יכולה להגיד לך שלפני שנה הייתה לי סיטואציה עם הבת שלי המתוקה והמתבגרת, סיטואציה של ילדה מתבגרת. ואמרתי, טוב, אני לא מתערב, זה שלה. אבל, אבל זה היה כדור שלק שקצת הלך והתגלגל בתוך גיל נעורים, מבלי להיכנס לפרטים, כי זה, זה שלה. אבל, ואז אמרתי, אני, זה מדיר שינה מעיניי, אני דואג לה, אכפת לי ממנה, אני רוצה שתרגיש בנוחות. וביום וב, שבו, וסיפרתי את זה לחבר, אמרתי לו, מה לעשות? פשוט תהיה אתה, כלומר, כמו שאמר ביבי לאחרונה, אני נכנס לאירוע, כנס לאירוע. כשאנחנו mm -hmm. נכנסים לאירוע, גם אם אנחנו, התוצאה היא לא כמו שרצינו מיטבית, אנחנו לפחות בתחושת שליטה. שאנחנו דואגים לחיים שלנו, דואגים לעצמנו, דואגים לקרובים אלינו. זה דבר מאוד מאוד חשוב. אם כי, אפרופו אושר, אני יכול להגיד לך שאושר זה דבר חמקמק. את יודעת את זה. זה, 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 זה כמו לקנות אוטו, לנות, להתרגש ממנו אה, כמה ימים, חודשים אולי, ואז הוא נהיה פח אשפה, נוסע. ואני חושב שמה ששומר... את האושר, לתפיסתי לפחות, זה עשייה יומיומית של ויים. עכשיו, זה יכול להיות לשלוח את המייל ליהודית ולהגיד לה לבוא לפודקאסט, וי. אז כאילו, אה, מסוגלות, עשיתי את זה. זה משחרר חומרים במוח, במוח, בנשמה, בלב. ולכן אני, אני כל כך מאמין בנושא של רשימות. כן, אני חושבת שזה מאוד תלוי גם ביחס שלך למטרות שלך, כי הרבה אנשים תולים את האושר שלהם במטרה, נכון? ואם אני... יובל אברמוביץ' יזמין אותי לפודקאסט, אז אני אהיה מאושרת, ואם לא, אז לא. כן. ואז קורה הדבר הכרוניקה שכולנו מכירים אותה, של הגעתי למטרה, שמחתי, וואו, איזה כיף לי, הזמנת אותי, עברו יומיים, עברו שלושה, עבר חודש, זהו, it's all news, ואני מחכה למטרה הבאה. ואחרי הרבה כאלה, מתישהו תתחיל איזו שחיקה של, אוקיי, בשביל מה כל זה? אם אני רק... מעבירה את האושר שלי לתחנה הבאה, כן, ולתחנה הבאה, והתחנה הבאה, והוא לא נשאר. עכשיו, מצד שני, אנחנו כן רואים שיש קשר אה, חזק בין הצבת מטרות לאושר. אבל בשביל שיהיה את האושר הזה, צריך להביא נכון מטרות. והעניין הוא ש... התפקיד של מטרה זה לעזור לנו להיות בדרך, זה לעזור mm -hmm. לנו לשחרר את הדאגות. כי כשאין לך מטרה, נגיד, אתה לא יודע לאן אתה הולך, נכון? אתה דמה את זה לטיול בטבע, אז כשאתה לא יודע לאן אתה הולך, אתה אומר, לפנות ימינה, שמאלה, מתי יהיה חושך, זה ההר הזה, זה ההר הזה, זה מצב מאוד מאוד מעורר חרדה. כשאתה יודע שאתה בדרך עכשיו לנחל החצבני, וזה המסלול, והנה הוא סימון כתום לבן, mm -hmm. אז אתה חופשי ליהנות, נכון? אתה, אתה שם. וזה, ואני חושבת שכשאנחנו מבינים מטרות ככה, ש זה נותן לי אושר גדול, כי זה ממלא אותי במשמעות, זה נותן לי סיבה לקום בבוקר, זה נותן לי תחושה שאני מחוברת למשהו. כן. אבל התוצאה לא יכולה להיות הדבר שאני תולה עליו את האושר שלי, כי אף אחד לא מבטיח לי שאני אקבל את התוצאה, וגם אם אני אקבל אותה, אז זה זמני, מחר יהיה משהו אחר. נכון, ואני חושב שזה גם בסדר לחיות, אגב, מ-C ל-C, זאת אומרת... וכמובן גם לדעת ליהנות מה, מהיומיום ומהדברים של היומיום, שהם גם לפעמים, אגב, אתה יודע, בירוקרטיה של החיים, אם יש לך ילדים, אם יש לך משימות חיים, לכולנו יש משימות של מוסך ושל ארנונה ויקפוץ לעירייה. אבל אירחתי כאן לאחרונה את הסופרת ענת לב אדלר, שאמרה, היא בת 55, והיא אמרה, אין לי יותר רשימות. אני, אני סיימתי עם רשימות. והעלו על זה אה, ויכוח פילוסופי, שאגב, המשכנו את היום בטלפון בבוקר, כן. כי אמרתי לה, יש לך רשימה. היא פשוט השתנתה, היא כבר לא, היא כבר לא באה בלחוץ אחרי רב המכר הבא, כי היא אומרת, אני כבר ב, ב, בתהליך ההאטה. כי בשיחה היא אמרה, אני, אני רוצה, אני, אני כבר לא לתרגם את הספר וזה וזה, וזה וכל מיני דברים שאגב מופיעים גם אצלך, כי את אולי גם בגיל, זה גם נגזר אולי גיל, את ב-34 עוד כמה ימים, את עכשיו, את בשיא פריחתך המקצועית והאישית, יכול להיות שבגיל 55, אני, יש לי עוד עשור, עד שם, אתה אומר, רגע, בא לי משהו אחר, בא לי כל יום מול הים עם כוס קפה עם חברה, בא לי לרקוד, בא לי שחייה, זאת רשימה אחרת. לגמרי. ואני חושב שברגע שמבינים שרשימה זה דבר דינמי, כמו החיים, ומשתנה, בהתאם לנסיבות, בהתאם לגיל, אפילו הקורונה הארורה שינתה לנו מטרות וחלומות ו וכולי. אבל טוב, אני רוצה כן. להכיר קצת אותך כן. מעבר. כן, אבל אני כן רוצה כן, כן. להתייחס לזה ולהגיד שמשהו... אישי, כן, אבל בריא שאני מרגישה שקרה לי עם מטרות ורשימות וחלומות. זה באמת המקום הזה של אני... אם הדברים האלה לא יקרו, it's fine. אם כן. הם יקרו, מעולה. מה, ש, מה שגורם לי לשמוח זה הערך שמחבר בין הדברים האלה. וכמו שאמרת, יש פה ערך של להנגיש את הידע, כן. של לייצר, לעזור לאנשים לחיות יותר טוב. זה, זה עולה שם בכל, בהמון המון סעיפים. אבל בשביל זה אני עושה את כל זה, לא בשביל הספר, לא בשביל הפודקאסט, לא בשביל הערך בוויקיפדיה. זה תופעת לוואי של אותו דבר. אני מבין, אני... זה היה קצת בודהיסטי מה שאמרתם עכשיו, לא, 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 אני מאוד... לא, אני חושב שזאת פשוט גישה, אני חושב שזה... אם מישהו ינסה לנתח, להגיד, אה, למה... ולפעמים אגב אומרים לי, אתה מכיר את יהודית קאט? תראה, תסתכל מה היא עושה. אבל ברור כי את עובדת חכם, לאט. את מלקטת קהל, לתפיסתי. אגב, גם אני, זאת אומרת, מעבר להנגשה, אני מדבר עכשיו מאחורי הקלעים. כן. את uh, יודעת, פעם ירדתי מההרצאה בפני מאות אנשים, ומכרנו הרבה ספרים, ואימא שלי עבדה איתי באותה תקופה, והיא אמרה לי, וואו, היום מכרנו, לא זוכר, זרקה איזשהו סכום, ואמרתי כן. לה, אוקיי, איזה כיף, אבל את יודעת מה יותר כיף? שחמש מאות אנשים יכניסו אותי אליהם הביתה היום. זה, ואני חושב שזה גם מה ש... זאת הגישה שלך גם, נכון? של כן. עוד שלושה מאזינים ועוד מייל שלא הכרתי אותך עד היום, שמעתי את השם שלך ונחשפתי ווואו, אני עכשיו גרופי שלך. אני חושב ש... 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 כמו שאת אומרת, אני, אני, אני מאמין לך שאת פה כדי להנגיש את הידע, ועל הדרך כן, את גם מתפרנסת ומקווה שגם מתפרנסת יפה מאוד. אז בוא נדבר על הרשימה שלך, גודית קץ. יאללה. אז רשמת המון המון דברים, יש דברים שכאמור אני קצת שיניתי, זאת אומרת, איחדתי כי הם... בקבוצות, אז הדבר הראשון שהפתיע אותי ומעניין מאוד זה להקים בית ספר. אי, אי, איזה? בית ספר של יולית כץ או בית ספר יסודי? לא, בית ספר חינוך סטייל, לא אוקיי. לא בית ספר של התחיינים אוקיי, שלי. אוקיי. אה, זה היה, אגב משהו שאני מרגישה שהוא עוד יהיה בעתיד, mm -hmm, לא, mm -hmm. הוא לא מחר. כן. אה, התלבטתי אם הוא יהיה מחר, הייתי כן. עכשיו באיזה סאגה כזאת של כמה חודשים והבנתי שלא. אבל... אה, למה אני רוצה לעשות את זה, או מה אני מתכננת? ما, מה מתכננת וכן, ולמה? אז למה אני חושבת שמערכת החינוך כפי שהיא מתנהלת היום היא לא משהו, בלשון המעטה, mm -hmm. וגם עם המורים הכי הכי טובים בתוך המערכת כפי שהיא מתנהלת, קשה באמת לייצר משהו בעל, בעל ערך. ואני זוכרת את זה גם בחוויה שלי בתור תלמידה, שללכת לבית ספר כל יום, ליהנות מאוד מבחינה חברתית, כן? זה כיף. לפגוש חברים, ולהיות כן. בהחזקות. אבל בשיעורים הייתי כזה... מה... למה אני פה? מה... למה הדבר הזה בערך שאת מכתיבה לי ואומרת לי מה לכתוב במחברת, <אז> ואז <אז> אני צריכה להקיא את זה באיזשהו מבחן אחר כך? לא הרגשתי ש... שזה מקום ש... הכין אותי לחיים, לא ברמה הפסיכולוגית של כן. איך להסתדר עם אנשים, איך לתקשר, איך לפתור סכסוכים, איך להבין את עצמי, וגם לא ברמה של אפילו ללמוד איך ללמוד. שלא, לא, בסוף הכית המון המון חומר, אבל לא יצאת עם מיומנויות של אני עכשיו רוצה ללמוד משהו בעצמי, איך אני עושה את זה. ו, ואני חושבת שבאיזשהו מקום זה מפספס את המטרה של בית ספר. <אז> זה, בשביל זה הדבר הזה נועד, כן. בשביל להכין אותך לחיים. אז הייתי רוצה לייצר איזושהי מסגרת ש... שיותר עונה למטרה הזאת, כפי שאני תופסת אותה, שמכינה ילדים לחיים. איך זה יהיה? אני עוד לא יודעת, mm -hmm. אבל מן הסתם, אתה יודע, כשיש לך... פטיש שאתה רואה בכל מקום מסמר, אז מן הסתם תכנים פסיכולוגיים זה מבחינתי ברד אנד באטר בבית ספר כזה של באמת ללמוד איך להיות מאושר, איך לנהל את הרגשות שלך, איך להציב מטרות, mm -hmm. איך אה, למצוא את החוזקות שלך, אה, אבל גם למידה שהיא הרבה יותר מכוונת אה, מוטיבציה פנימית. מעניין אותי קולנוע. ויש היום פרויקטים כאלה כן. בבתי ספר, כן? זה לא שאין ניצנים של הדבר הזה, אבל זה לא המיינסטרים. כן. <אח> אז מעניין אותך קולנוע? יאללה, בוא תלמד איך עושים קולנוע. וללמוד קולנוע זה לא רק היסטוריית הקולנוע, נכון? זה לא רק איך להחזיק מצלמה, זה פרויקט שהוא... אינטגרטיבי. אתה צריך תסריט, אתה צריך במאי, אתה צריך צילום, אתה צריך עריכה, אתה צריך תפאורה. אז אני חושבת שלמידה שהיא כזאת מבוססת פרויקטים, נגיד, זה חלק שהייתי שמחה להכניס לשם, ובסוף הדבר הכי חשוב זה מורים ומורות שהם עם שליחות ומחוברים ואוהבים תעשייה ולא שחוקים גם, כן? פחות תלמידים, משכורות יותר טובות. אז זהו, זה בית ספר פרטי? סוג של בית ספר פרטי, כי זה דורש המון משאבים. נכון, אני מניחה שבתור התחלה הוא יצטרך להיות פרטי. בשביל, אתה יודע, זה קצת כמו סטארט-אפ, להקים משהו ולראות שהוא עובד. במשאלה שלי, הלוואי והוא יהיה לכל אחד. כן. אבל זה מה שאני רואה בעיני רוחי, מהמקום שבאמת אתה שולח את הילדים שלך, ואת שולחת את הילדים שלך שלך לבית ספר, ואת אומרת, וואי, הם עושים את זה יותר טוב ממה שאני הייתי עושה את זה, ולא, אוי, אני צריכה לעבוד. אז איכולי לבית ספר. אז הייתי רוצה להציע לך הצעה, כי כן. באמת... זה, זה, רוצה להקים זה... אותי בית ספר? קודם כל, אני, אני מוכן <אז> לדבר על זה, <אז> כי, okay. כי יש לי איזשהו משהו בראש, הוא לא מגובש כמו, או נה, ככה כמו, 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 בכותרת כמו אצלך, אבל... אבל וגם חלק מהתכנים שלי משולבים בתוך מערכת החינוך היום, אבל, אבל אני מסכים איתך שבואי, סתם, אם אתם לא יודעים, תעשו גוגל מתי הקימו את בתי הספר ומאיזו סיבה, ותבינו ש... אז זה הוקם כמטרה מאוד ספציפית, להשגיח על הילדים וגם לתת להם חינוך כמובן, אבל מאז עברו כל כך הרבה. אני, דבר ראשון שהייתי משנה זה את שעת ההתחלה של בית הספר, לא בשמונה בבוקר. המוח כן. נראה לי עוד לא שמה, אני יודע שאני לפני תשע בבוקר אי אפשר לתקשר איתי בכלל, לדבר איתי. אבל גם, זה, זה היסטוריה של שמש, לא היה חשמל, התרנגולת העירה אותנו, הרבה, הרבה דברים. אבל אני יכול להגיד לך שהרבה פעמים כשאני, יש לי חלום שהוא גדול. ופה אפשר אולי אפילו לתת כותרת לחלום הזה, אני חושב, יותר חזון. כי כמו שאת אומרת, זה לא יקרה מחר, את כרגע מאוד בשוטף שלך, ואת fully booked, ככה נראה לי מהצד, וזה באמת איזשהו חזון. זאת אומרת, עוד כמה שנים, כשאני אתפנה ואני... יהיה לי את הזמינות. אני, הרבה פעמים שיש לי חלומות ככה גדולים, אני נורא אוהב לדבר עם אנשים שכבר עשו את זה. כי הם, אתה יודע, לא, לא בשביל לקצר, כי אני מאמין שאנחנו חייבים לעבור את המסלול. אבל אני לאחרונה נתקלתי, הבת שלי הגדולה, היא בדיוק... עולה לכיתה י' וחיפשנו תיכון בחודשים האחרונים, והתגלגלנו בתל אביב לבית ספר בשם צמרות, שהוא בית ספר מכיל. שמעת על ה... כן. שאם אני לא טועה, ככה, אני חושב שעדי אלטשולר קשורה לזה. כן. כמי שלא מכיר, כנפיים של קרמבו. וזה בעצם בית ספר שבאמת, יש שם בכיתה, זה שילוב בכיתה גם של ילדים עם כל מיני הפרעות כאלו ואחרות, וספקטרום, וזה בית ספר מכיל, שבאמת רואה את הילד, כל ילד, כאישיות בפני עצמו. מאוד אהבתי, מאוד אהבתי את הדבר הזה, וגם בית ספר חדש, אז גם כל הפסיליטיז, אהבתי את הגישה, ו ובעיקר אמרתי, וואו, זה אפשרי. זאת אומרת, אני חושב ששווה לך לעשות שיחה עם עדי, ו ו ו ו וללמוד ממנה איך זה קרה. כי אני תמיד אומר שיש כבר מישהו שעשה את מה שאנחנו רוצים לעשות. לגמרי. פשוט צריך, זה כמו שאת יודעת, פעם שוחחנו על ספר, קשרתי אליי ואמרתי, אני עובד על ספר, התייעץ בכמה דברים. אני חושב שזה דרך נפלאה לקדם חלומות. וגם לפעמים גם להבין אם באמת אולי זה לא בדיוק מה שאני רוצה או רוצה, אה, אולי זה בסוף יהיה באמת איזה משהו פרטי, אולי זה יהיה סקול פור... סקול אוף לייף כזה, כמו שיש בחול. כן. שזה אחר הצהריים בכלל. כן, אה, כן. עכשיו הייתי קצת בתוך, אה, בתוך איזה סבבים, אם זה כי הבן שלי עולה לכיתה א', אה אז אה זה הצית את כל הדבר הזה מחדש. כן. אה, והבנתי ש... בשביל להקים כרגע בית ספר, אחרי הרבה שיחות שעשיתי עם אנשים, אני צריכה לעזוב את כל מה שאני עושה. בשביל באמת לגרום לזה לקרות, והחלטתי שכרגע זה, זה עדיין לא הנקודה. כן. אבל הלוואי, ויום אחד. אני... הלוואי אמן. כן. <emitism> זה, <coughs> זה, זה, זה נחוץ, ובבוא העת את מוזמנת להתקשר. כמה פעמים אומרים פה הלוואי בפודקאסט? הלוואי, יום אחד, I wish. אומרים הרבה, כן. כן. האמת שאני, אנשים דווקא יוצאים מכאן באקטיביות. אוקיי. ואולי זה יקרה, לא אולי, זה יקרה, אני מאמין לחלק מהדברים. כתבת כאן, אני מאחד בין כמה סעיפים, פרויקט לאומי, תוכנית להידברות, שתלמד אנשים איך לדבר ולהבין עם מי שהם לא מסכימים איתו, מאוד נחוץ, בעיקר בימים טרופים אלו, שישראל נמצאת בתוך בעד, נגד, ימין, שמאל, רפורמה, וכולי וכולי. וגם כתבת ללמוד גישור וללמוד לחבר בין אנשים שח אז חיברתי כן. את, את כל הכותרות האלה, ספרי לי קצת מאיפה זה מגיע ומה את עושה בנידון. כן, אז מאיפה זה מגיע, זה... האמת שמגיל ארבע בערך, אני זוכרת את עצמי מחברת בין חברות שלי שרבות. Mm. אני זוכרת שעשו על ילדה בגן חרם, ואני הייתי היחידה שנשארה חברה שלה. וכל הזמן ניסיתי לחבר בחזרה. הייתי כזה, why do you do this? Mm. כאילו, מה, למה אתם עושים חרב? לשם מה? והדבר הזה חזר על עצמו בהרבה דרכים לאורך החיים שלי, באמת בשיחות בין חברות, בעוד חרמות שעשו יותר מאוחר. המקום הזה של לנסות לדובב את ה... היא בעצם אומרת ככה, ואתה אומר ככה, ובואו תנסו זה. אז, אז הדבר הזה חי בי, והוא לא ממש קשור למה שאני עושה היום. Mm -hmm. כלומר, אתה יודע, יש איזה שהם קווים, אבל... אבל... זה לא משהו שאני עושה היום. אז 아, את, את עושה את זה בצורה שאת מלמדת אנשים לדבר עם עצמם. נכון, אבל לשבת עם שני אנשים כן. ברמה המקצועית, כן? ברמה כן. החברית, משפחתית, אני כמובן זה חי בי. אבל כן. ברמה המקצועית, אני, אני לא עושה גישור, אני לא עושה טיפולים זוגיים, כן? זה, זה לא שם. אבל זה משהו שהוא מאוד מדליק אותי ובא לי גם באופן טבעי ומאוד חשוב לדעתי. אז זה, זה ברמת ה... לרצות ללמוד את זה עוד mm -hmm. גם באופן פורמלי, מעבר לכל הדברים שאתה יודע, אני... אספתי אישית והתחום המקצועי שלי שמתחבר לזה בכל מיני דרכים. ברמה הלאומית זה משהו שהוא פשוט עלה כרגע מתוך השטח. העיסוק הפוליטי שלי הוא אפסי ביום-יום, כאילו זה ממש לא תחום שאני דורכת בו, זה לא תחום שאני אוהבת אותו, זה לא תחום שאני מדברת עליו, אבל מה שקורה בכמה חודשים האחרונים, אנחנו בשנת 2023, אז הוא מאוד קשה. הוא קשה כי... אתה רואה איך אנשים מתרחקים ומתרחקים ומתרחקים, ואתה יודע, אפשר לדבר על המנגנונים ללמה זה קורה, והכיתוב שקורה ברשתות, וכמה כל אחד חשוף רק לדעות ולמחשבות כן. של, של האנשים הסובבים אותו. עד רמה שמי שחושב אחרת ממני... הוא הזוי, כן? כן? הוא מוזר, הוא, הוא, הוא טיפש. זה, זה כבר לא, אוקיי, זו דעתך וזו דעתי, כן. ואני יכולה להבין איך כל אחד חושב משהו אחר. וזה מצב שמאוד קשה להגם להסכמה, כי אין דיון, יש ביטול של הצד השני. אז, אז זה משהו שמאוד חי בי בגלל מה שקורה היום בארץ, ו, וזה המקום היחיד גם שאני מרגישה שיש לי סיכוי לתרום בו, כן? כי זו כן. התרומה הצנועה שלי שיכולה להיות. והיה פרק אחד בפוד. שהקלטנו בהקשר הזה של באמת איך לדבר עם מישהו שלא של mm. מסכים איתי, שאני חושבת שהוא הזוי, שאני חושבת שהוא טיפש, ש... שאני חושבת שהוא בא לקחת ממני משהו שהוא כן. מאוד מאוד מהותי לי, אבל בצד השני חושבים בדיוק את אותו דבר. אז, אז הייתי רוצה לחשוב איך, איך ללמד אנשים את המיומנויות האלה, שהן בעצם מיומנויות של תקשורת, כן. של דיון, של דיבייט. זה... אגב, כשהרשימה שלך תתעדכן ויהיה כתוב להקים מפלגה ולא בית ספר, דברי איתי, כי לזה אני נרתם. אז אני לא רוצה להקים מפלגה. לא? כאילו, זה, אמרתי לך, אני לא בעולמות האלה בכלל. לא, זה לא שאני אביא את הפתרון לפלסטינים, או לרמת הגולן, או את, בואי, בינינו גם ביבי ולפיד ובנט, אין להם את הפתרונות האלה. אבל יש כאן, חסר לנו, אני מרגיש, אבא ואימא, שיגידו, ילדים, ככה לא מדברים. כאילו, ילדים, רגע, לא, לא הולכים עקות, כאילו, לא צועקים. אה, חסר לנו את האבא ואימא האלה. אני, אני מרגיש שמבחינה הזאתי, זה בעיה. אגב, אני... כן, אני, אני, אני... לא חושבת שאני מתאימה למיני ל... מפלגות, לכנסת, mm -hmm. כאילו, זה לא אני בכלל. כן. אה, זה באמת בא אצלי מהרמה הבין-אישית. כן. זה לא בא מהרמה אז, ה... ה... אז אני רוצה רגע להיעזר בך ככה, כן, תכבשי אה... לרגע את כובע המומחית התוכן. אוקיי. מה קורה כש... מגיע מישהו שיש לו חלום, והוא בא לבת הזוג, או לבן הזוג, או ילד להורה, ואומר, זה החלום שלי. והבעל, או האישה, או ההורים, או הילדים, אומרים, מה זה השטויות האלה? אפרופו ביטול. איך אנחנו יכולים להשתמש כאן בטכניקות של שיח, בחשיבה חיובית, כדי לרתום את הצד השני, לסייע לי בחלום שנשמע לו מופרך. כן, אז אתה שואל על, על המקום שלי כמציגת החלום, או המקום של המגיב, ואיך אפשר להגיב יותר טוב? המגיב. המגיב, כן. אוקיי. Okay. איך נכיל <laughs> חלומות של אחרים שהם יהיו לנו שטותיים. כן. אז עולים לי פה כמה דברים. יש מודל של שלי גייבל שמדברת על בעצם איך להגיב לחדשות חיוביות mm. של מישהו אחר. וזה יכול להיות חלום, וזה יכול להיות התקבלתי לעבודה, או קניתי חולצה שאני ממש אוהבת, או whatever. והיא מחלקת את זה על שני צירים, יש ציר של בונה והורס, וציר של אקטיבי ופסיבי. אז בעצם תגובה שהיא נקרא לזה הורסת ואקטיבית, זה אתה אומר לי... יש לי חלום להקים בית ספר, ואני אגיד לך, מה, אבל זה נורא קשה, מלא אנשים ניסו והם לא הצליחו, כן. משרד החינוך יעשה הכל כדי שלא תצהר. זה, אני אקטיבית, אני איתך בשיחה הזאת, אבל אני בעצם קוצצת לך את הכנפיים, וגם כן. הסיכוי שאתה תבוא ותמשיך לדבר איתי על זה, הוא, הוא אפסי. וזה המקום שבו מערכת היחסים שלנו נפגעת, כי לא בא לך לספר לי עוד. יש תגובה שהיא תגובה אה, פסיבית, אבל... אה, והורסת. שזה פשוט... לא להתייחס, mm. להעביר נושא, להגיד כזה, אה, ah, ראית, שמעת שהסלב, אה, לא יודעת, בר רפאלי נכנסה להיריון? <laughs> שמעת שיורד mm, כן. היום גשם? כלומר, אתה בכלל לא... תגובה נוראית, לא אגב. ל... התעלמות זה תגובה נוראית. לא כן. כן, אנשים כן, גם לא תמיד שמעים לב, זה לא תמיד כן. בא מרוע, כן? זה פשוט כזה... חוסר רגישות להגיד. גם כן. לפעמים. כן. אוקיי. Okay. ואז יש לנו את המקום של התגובות הבונות, אז יש תגובה שהיא יחסית פסיבית ובונה, שזה להגיד, אה, ah, מגניב. Mm -hmm. יופי, mm -hmm. כל הכבוד. כן. <laughs> אתה יודע, כזה... לא מפתח. <laughs> אחלה, כן, כן. <laughs> נגמר פה. ואז התגובה הטובה ביותר היא התגובה <laughs> של uh, אקטיבית ובונה, שזה לפרגן לך, לשאול אותך על זה שאלות, להראות שאני איתך, כזה, וואי, איזה יופי, ממש רצית את זה, אתה באמת הרבה זמן מנסה לעשות את זה, בוא נחשוב ביחד, איך תעשה את זה, אתה יודע, אני איתך כן. בסיפור הזה. אז זה קודם כל, אם אנחנו רגע במוטיבציה של לשמר את המערכת יחסים, בואו ננסה לראות. איפה אנחנו נמצאים על, על, על הסגנונות האלה של התגובה, והאם אנחנו מגיבים בצורה שבאמת מעודדת את הבן אדם לרצות לבוא ולדבר איתנו. עכשיו מצד שני, אתה אומר, יש חלומות שבאמת אה, כזה הם או לא ריאליים, או שאני חושבת שהבן אדם הולך לעשות לעצמו נזק. נגיד אם אתה רוצה להיות שחקן, וראיתי אה, אותך משחק, או ראיתי אודישן שלך, ואני חושבת שאתה גרוע. כן, אני באמת חושבת שאתה yeah. הולך לעשות לעצמך איזשהו נזק, אז גם יש משהו לא אותנטי בזה שאני אגיד לך, יאללה, תעוף על החלולות שלך, אתה יכול הכל, כי כן. לא, אתה לא יכול הכל, ויש מצב שאני גם צודקת. ואז אנחנו מגיעים לשאלה של, אתה יודע, איך להגיד את זה, אבל אני לא חושבת שאנחנו צריכים להיות לא אותנטיים, ואם אתה שואל אותי, איך היה האודישן שלי, ואני חושבת שהוא גרוע, אני לא אגיד לך שהוא היה טוב, כי, כי גם זה לא מוסרי בעיניי. Mm. אז, אז זה יכול לעבור ל... תשמע, אני חושבת שזה אה, לא היה כל כך טוב, כי 1, 2, 3, 4, אני רוצה לעזור <laughs> לך להיות טוב, כן? אני, אני בעדך, כן. אני אוהבת אותך, אז בוא נחשוב ביחד איך, איך להיות השחקן הכי טוב שיש, אה, אבל אני לא חושבת שצריך לשקר לאנשים, אני לא חושבת שצריך... אה, סתם, אתה יודע, להגיד לך, אתה מדהים כשאתה לא, כי, כי גם בזה יש נזק הרסני, ואחרי זה אתה תמצא את עצמך מתרסק ותגיד לי, למה לא אמרת לי את האמת? נכון. אז, אז, אז אני לא חושבת שאנחנו צריכים לעוף על ריק. כן. אנחנו צריכים להתחבר למטרה של בן אדם ולהיות בצד שלו. כן, תשמעי, הנושא הזה הוא... לכן גם אני מדבר על זה מבוקר עד ליל, הוא באמת מאוד מאוד מורכב. כן. והנושא וה, של לתמוך או להעיר בעין או באלף לאדם קרוב אליך על החלום. אגב, הסביבה שלך, כמה את מוקפת באנשי, אני קורא לזה אנשי אמת, שאומר לך, תקשיבי, הספר, הטיוטה שטובעת עליה עכשיו היא לא מספיק טובה. לא, את לא יכולה לפרסם את זה. בעליך, ההורים, אחים, אחיות, חברות. כן. יש לך... לגמרי. אני חושבת שכשאני שמה לב שאנשים הם לא אנשי אמת, אני מתרחקת. כי זה לא אמיתי, זה לא מערכת יחסים... זה באמת לא מוסרי בעיניי. אתה יודע, אם מישהו חושב שכתבתי ספר והוא לא טוב והוא לא אומר לי את זה, זה לא חברי. אני יודעת שבטווח הקצר הוא רוצה להגן עליי, כן. בטווח הקצר הוא רוצה לא לפגוע, רוצה... זה ברור לי שזה, אתה יודע, זו החלטה קלה עכשיו, אבל אחר כן. כך קשה. מישהו שנותן לי פידבק שלילי, כשאני יודעת שזה בא ממקום של אהבה, כן? כן. זה לא סתם אני באה להשתלח בך ולרדת עלייך, זה אנשים שאוהבים אותי. אני מאוד מאוד מעריכה את זה. את ו... דורשת מהקרובים עלייך אמת? אני דורשת. כי זה לא קל. אני ל... דורשת, אני, אני מאוד מאוד... אני... אותנטיות זה אחד הערכים הכי... כן. הכי... חזקים שלי, וכשיש לך ערך, אז הוא, הוא עגול, הוא גם שלך חוצה, no. אבל אתה גם דורש אותו מאנשים אחרים. את, את אומרת יותר אז... מזה, אני, אני מרקר פה, את, את, כי גם אני, אני נורא מתחבר למה שאת אומרת, אבל את, את משתמשת במילה חזקה, שאני ארשה לעצמי גם לאמץ אותה, את אומרת זה לא מוסרי אפילו לא להגיד את האמת. במיוחד כשמבקשים אותה. כן. אז אני יכולה לשתף, נגיד, במשהו תכלס שקרה, שכשכתבתי את הספר אז נעזרתי באח שלי, אח שלי עוזר לי בהרבה מאוד דברים שאני mm -hmm. עושה, והוא מאוד אמת, כן, הוא מאוד כזה, בלי, נותן לך את הדברים, ככה, והוא גם מאוד חכם. והוא נתן לי כמה פעמים פידבק שגרם לי לשנות את הכל. Mm -hmm. עכשיו, האם היה לי נעים לקבל אותו, זה היה מבאס רצח. כי, אתה יודע, יש לך ספר, כתוב, זה מלא עבודה, דם, יזד, דמעות, פחדים, שעות. גרסאות. ועכשיו אתה כאילו מרגיש שבסקאלה אתה על, אתה יודע, 70 אחוז. כן. וברגע אחד, צנחת עד אפס או עד 30. כן. ואתה צריך להתחיל מחדש. אז נעים? לא. כיף? לא. האם זה היה מעולה שהוא עשה את זה? כן. זה גרם לי לעשות משהו טוב יותר. ולכתוב רב מכר. אז אני חושבת שלפעמים אנחנו... קצת לא נותנים לאנשים קרדיט שיש להם את המסוגלות הנפשית כן. להתמודד עם הרגשות לא נעימים. את מכירה את הסרט לא פלורנס <laughs> uh, על זמרת האופרה? לא. <laughs> <laughs> את חייבת לראות אותו. Okay. אני נותן אותו כדוגמה בהרצאה בש... שאני מעביר בשם שנת המתנות. יש איזה סיפור אמיתי על... על זמרת אופרה שחייתה בשנות ה-40 של המאה הקודמת בניו יורק, הייתה ממשפחות uh, האצולה בניו יורק, והיה לך להיות זמרת אופרה. והיא ממש התאמנה בזה עם, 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 עם המורים הכי טובים מהפילהרמונית, היו, היו באים ללמד אותה, והיא הייתה קונת תפאורות ותלבושות מהאופרה כשהיא הייתה יורדת, והיא מופיעה לחברים באיזושהי אחוזה. בשיא mm -hmm. הסים היא, היא הזכירה, שכרה את העולם הכי גדול בניו יורק בזמנו, שלושת אלפים איש, קנו מח... כרטיסים לשמוע אותה. עכשיו, מה שהיא לא ידעה, והעולם התמלה, היה סולד אאוט, מה שהיא לא ידעה, שהיא גרועה. היא הייתה פשוט, זה סיפור אמיתי, היא הייתה גרועה. ומכיוון שהיא הייתה בחברה הגבוהה בניו יורק, אז לאף אחד לא היה נעים להגיד את שמי, את מזייפת. ו... ו... ואלה שקנו כרטיסים שמעו את הרכילות עליה, והיא הופיעה על הבמה והיא צווחה. יש אגב הקלטות ביוטיוב, פלורנס פוסטר ג'קינס, אני אשלח לך אחר כך את... את הפרטים. אני לא אספר את הסוף, סוף מאוד עצוב, כשהיא גילתה את האמת. ו... וזה כל כך חשוב, הדבר הזה של האמת, לומר את האמת, ואנשים... לא מבינים את החשיבות של זה. כמה זה משפר איכות חיים. זו אמפתיה שהיא הרסנית. כן. כי אני כאילו בעדך, אבל אני בעצם לא עוזרת לך, אני מזיקה לך. נכון, כמו בסוף, אני לא יודעת איך זה יסתיים, אבל זה נשמע לי מאיך שאני מדמיינת את זה, שהיא יצרה לעצמה נזק מאוד גדול לעמוד מול 3,000 אנשים ו... ולהתבזות. ולהתבזות. כן. ואם היה שם מישהו שבאמת באמת אוהב אותה, ולא רק מנסה שיהיה לו לא נעים בשיחה הזאת, הוא היה אומר לה, אני מאוד אוהב אותך. כן. אבל זה אל. זה קשה, okay. זה קשה. Okay. אני okay. נמצא בסיטואציה כזאת בימים אלו מול חבר, ואני נורא מנסה לומר לו את האמת, יש מצב שהוא מקשיב, אז הוא יודע שזה הוא, ויש לו כוונות טובות, דרך הפעולה שלו קצת פחות טובה, ואני מרגיש... ש ואני נורא משתדל להיות חבר, אבל אני גם, לפעמים אני אומר... רגע, אולי הוא חושב שאני סתם מקנא בו, מתמרמר, לא, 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 אין לי רוחב לב כלפיו, אבל אני רוצה, אני רוצה שהוא יצליח. יש mm -hmm. את הדרך שלו, לדעתי, שגויה. אז אם אתה שומע אותי, אתה יודע כן. על מה אנחנו מדברים. נכון, אבל אתה צודק שזה באמת שילוב של שני מרכיבים, זה גם הציר הזה של האמת, אבל כן. זה גם הציר הזה של כמה אכפת לי. כי בן אדם שלא אכפת לו ממך, או אפילו נגדך, אז זה פחות מגניב, נכון? כלומר כן. שהוא בא, אומר לך משהו בפרצוף, אבל... <laughs> תראי, אני ידעתי שאני אסתבך עם הפרק הזה, כי ידעתי שתבואי, ואני ארצה oh, לשמוע עלייך. <laughs> לא, ממש <laughs> לא, <laughs> להפך, בא לי לדבר שמונה שעות, אבל ידעתי שתבואי. ואני רוצה לדבר איתך רק על הרשימה שלך, אבל אנחנו נגרר לשיח גם של כלים. <laughs> אז יאללה, עכשיו רק רשימה. רק, רק זה, רשימה, אני שמה את הקלפות של סוס. רק רשימה, כלול רק... לא נותנים שום טיפים <laughs> <laughs> לאנשים. שום טיפים, נטולת טיפים. לכתוב ואת גם כתבת, ללמוד כתיבת סיפורים, סלש שירה, סלש פואטרי, לחדד את יכולות הכתיבה שלי. גם ספר חדש שאני כותבת על אותנטיות, אפרופו אותנטיות. כן. וספרים נוספים שאני גם רוצה לכתוב, למשל איך לקבל את עצמי, כמו שאני. אז, אז יש כאן, לקחתי בעצם ארבעה סעיפים, שכולם נוגעים בכתיבה, זה בוער בך. אני אוהבת. אוהבת. כן. אני גם מניח שאחרי שטעמת את טעם ההצלחה <laughs> של הספר, אז בכלל זה פותח תיאבון. אני, כן, זה כמובן משפיע, כשאתה עושה משהו והוא מצליח, כן. אז זה, זה נותן לך את הגזר, מה שנקרא. כן, אבל... הרבה uh, גזרים, מה זאת אומרת? הרבה גזרים יכולה, uh, מחרת מלא עותקים. כן, uh, נכון, ואני שמחה על זה. Uh, אני אוהבת כתיבה מכל מיני סוגים, כלומר, אני חושבת שכמה שאני עושה את זה יותר, אז אני גם אוהבת את זה יותר. Uh, כי אני מוצאת את עצמי בתוך זה, ו... אני מצאת, מי אני בתוך זה? אתה יודע, היום אני מסתכלת על דברים שכתבתי בתחילת הדרך, שקראתי להם כתבה, mm -hmm. אז... והיום אני אומרת, זה לא כתבה, זה מביך לקרוא לזה okay. כתבה, זה אוסף של מילים. כן. Okay. אבל דרך השבוע אחרי שבוע לכתוב עוד כתבה ועוד כתבה ועוד כתבה ועוד כתבה, הכתיבה שלך משתנה, היא תופסת את הסגנון ו... אני חושב שגם יש משהו בתחום עיסוק שלך, שהוא תחום התובנות, נקרא לזה, שתובנה שהתחילה כזרע לפני עשור, היא היום מתאבעה, אני בטוח שדברים שאמרת על במה לפני עשור, או אפילו מופיעים בספר, שכמה, שלוש שנים עברו מאז שהוא יצא? ספטמבר 20, אז שנתיים? משהו כזה. אני בטוח שאם תקראי אותו, לא יודע אם יצא לך לקרוא אותו לאחרונה, אבל... אוי, רגע, אבל יש לי פה להוסיף עוד כמה נדבחים לתיאוריה שהעליתי, כי... זה דבר ש, שהוא דינמי. אז, כן. את, אז אני מבין שאת, שזו בשורה נחמדה שאת כותבת עכשיו ספר כן. חדש כן. על אותנטיות. כן, זה עוד מאוד, מאוד בהתחלה, אז, אז euh, לעמוד פה ולדבר לתוך המיקרופון ולהגיד אני כותבת עכשיו ספר חדש על אותנטיות מרגיש טיפה אה, פרוד כזה, mm -hmm. כי זה עוד כל כך ראשוני, אבל כן, אני עובדת על זה ו... נהדר. אני... ואת עובדת לבד או שאת עובדת עם, עם אנשי מקצוע, או שכאילו כבר הבנתי את העיקרון מהספר הראשון? אני עובדת לבד, אני מניחה שברגע שיהיה לי משהו להראות, אז אני אראה אותו לאנשי מקצוע. אבל זה עוד לא בשלב של להראות, זה בשלב של... את כותבת מילים על דף, כדי שאחר כך תשנאי אותם ותהפכי אותם למילים יותר טובות, אבל אם לא תעברי את השלב הזה, אז... אז אני יוצאת לך טיפ, אגב, שאני... כן, אני אשמח. אפרופו כתיבה, אני יכול להגיד לך שאני עובד כרגע על הספר ה-19 וה-20 שלי, ואני אף פעם לא עושה את זה לבד. אני תמיד מרגע הרעיון, מרמת הכותרת, מרמת הזרע, אני ישר אה, נפגש עם עורך או עורכת, ואנחנו, ואני מכניס לתהליך עוד מוח, אה, שעוזר לי להתגבש, ולהגיד לי, רגע, רגע, אבל הזווית הזאת לא מספיק מעניינת, או זה לא מחזיק ספר שלם, או, בו, או, או, או כל, כל מיני דברים. במקום לעבור את כל המסע הזה אה, לבד, שנה, שנתיים, ואז לגלות שזה לא <אח> בכיוון. זאת אומרת, אפרופו זה שהכי חייר לך איזושהי ערה, כן. שכבר היה לך תחושתך ספר ביד. אני אומר, לקצר, ואני אומר את זה אגב, גם למאזינים ולמאזינות, על כל חלום. במקום לעבוד לבד, ואז להגיע ולהגיד, אה, וואי, העוגה שעשיתי יצאה לי עקומה, או העסק שהקמתי, איך לא תכננתי אותו כמו שצריך מבחינת החלוקת ספייס. לקחת מההתחלה פרטנר למסע הזה. אני חושב שזה, את יודעת מה זה עבודה עם עורך או עורכת, כי עשית את זה בספר הראשון. ששזה, אני חושב שאני הייתי חובר או למי שעבדתי איתו, או לאדם אחרים בא לך לרענן. ונכנסים ל, לתהליך של, של גיבוש ה, התזה, כי ספר זה סוג של, בטח בתחום העניין, כן. זה סוג של תזה. בואו, הנה התזה שלי, הנה האמירה שלי, כן. הנה הכלים. אני חושב שזה יכול לזרז לך את, ה, את התהליך. אולי אה... תחבר אותי למישהו. אני מישהו. אשמח מאוד, נדבר על זה. כן. אה, כתב תרגום חלום אחר, תרגום הספר שלי לאנגלית, אני מניח שזה מדבר על חושבים טוב. כן. למה? אה... ואיפה זה עומד? זה עומד בזה שלא קידמתי את זה מלא זמן, כי הרגשתי שיש לי יותר דברים בוערים ברמה הארצית, mm -hmm. אה... ושלא מיציתי עדיין את, ה... את המקום הזה. כלומר, בסוף זה... זה הציונות הקטנה שלי, כן? אבל זה כן. המקום הזה של אני... אני קודם כל, for my people, אז אני פחות שמה דגש על, על חו"ל, אני לא משקיעה בזה. Uh, אני יודעת גם שכדי שספר יצליח, ודיברנו על זה גם בטלפון, uh, מזמן, ש כדי שספר יצליח בחו"ל, צריך קהילה שתומכת כן. בזה כמו שבארץ. אם עכשיו אני מוציאה ספר, אז לשמחתי, יש אנשים שירצו כן. לקרוא אותו. אז כרגע, אם הספר שלי יוצא בחו"ל, אף אחד לא בדיוק מחכה לו. אז לא כל כך עשיתי עם זה כלום, מבחינתי זה משהו שנמצא שם ב... אתה יודע, במשהו שאני ארצה לעשות ולהשקיע בו, והוא היה פה ברשימה מאוד ארוכה, הוא לא מבחינתי בוער לי לעשות את זה כמו שאני עכשיו בוער לי לכתוב את הספר החדש. כן. אז מדי פעם אני כזה זורקת על זה איזה... אתה יודע, איזה שעה. כן. אבל... אבל, uh... אבל בואו בוא, בוא, בוא נתרגל אולי צעקת חלום. כלומר, כן. מאזינים לנו לא מעט אנשים, גם אני מניח שאת תפיץ את זה לתפוצה שלך, שמאוד אוהבת אותך, והתפוצה שלי, והמאזינים האקראיים, אז יכול להיות שיש לנו מאזין או מאזינה שנמצאים כרגע באירופה או בארצות הברית, ואומרים, וואלה, אני, אני מוכן להיות פרטנר של יהודית לדבר הזה, אני מוכן לבנות לה פה קהילה, לרוץ, mm. להקים לעמוד באינטרנט, באינסטגרם, באנגלית, ולא מודל עסקי להציע. את פת אני תמיד פתוחה, ומצד שני אני גם מאוד מנסה לשמור על איזשהו פוקוס. כי mm -hmm. אני, בגלל שכמו שאתה רואה, יש לי הרבה חלומות, כן. אז מאוד קל לי ליפול למקום של אני עובדת על 800 דברים, ואז אף אחד מהם לא באמת יכול להתקדם. כן. נכון? אז צריך גם איזשהו כזה state of mind של מה הדבר שאני קמה בשבילו עכשיו בבוקר. עכשיו, לא צריך להיות אחד, אבל זה לא יכול להיות עשר. אז אני מודה שהתרגום של הספר, אם יהיה מצב ש... יהפוך את זה לתהליך פשוט, ברור, אני, אני רוצה שזה יקרה. כן. אבל זה לא משהו שאני עכשיו אזיז בשבילו, דברים שאני סימנתי לי כ, כן. כחשובים. כן. אני, אני רוצה שיום אחד זה יקרה. בסדר, אני, אפרופו מודלים שאת אוהבת, כן. לדבר עליהם, אז אני תמיד אומר, יש מעגל הרוצה, אה, כדאי, חייב, זאת אומרת, ובאמת אנחנו צריכים לפעמים לתעדף את הרשימות כן, זה nice to ולגיד, have מבחינתי. כן, כאילו, כן. את יודעת, זה, זה כמו להוציא לא ספר בהוצאת ספרים אה, אה, מוכרת, להגיד, אה, הוצאת הספרים האמינה אה, בי. הוא יכול להיות שהספר הבא, תגידי, אני עושה את זה לבד. כן. כמו שקורה להרבה מאוד אנשים שאומרים, אוקיי, הבנתי את המערכת, והפעם אני רוצה לביתי. כן. כתבת משהו שמאוד הפתיע אותי, אוקיי. אה, להופיע במחזמר. או, ידעתי שתגיד את זה. ובסוגריים כולל להיות מסוגלת לשיר לרקוד לשחק פה זמנית. כן. אז השאלה אם את יודעת לשיר לרקוד לשחק. כן. <laughs> <ש> <laughs> או, <ש> <laughs> או שזה ממש <laughs> פנטזיה. אוקיי, אז, אז אז... זה היה שייך לחלק ה... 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 של היקום המקביל של החיים שלך, <laughs> שאתה אומר... אם הייתי עושה משהו אחר ומתחילה את הקריירה שלי, מה הייתי שמחה לעשות? אז זה כזה. זה לא אחד מהדברים שכמו הספר, התרגום, ה... להקים בית ספר, שאני אומרת, הנה, זה, אני על המסלול כן. עושה. כן. זה יותר כזה פנטזיה. אוקיי. Uh, האם אני יודעת לעשות את זה? אני שרה... סביר, ממש לא משהו שהיית קונה כרטיסים שלי להופעה על השיר. אלא הם כן קוראים לך פלורנס יהודית קאץ. כן, נכון. אולי את זה אני יכולה איכשהו להנדס, ואני אוהבת לרקוד, לשחק אני מאוד לא טובה בזה. בדיוק קיבלתי עכשיו הצעה. Uh, לשחק דמות ממש של כזה שלוש דקות בסרט, כי חושבים שאני מאוד מתאימה לדמות הזאת במי שאני, uh -huh. בא, בנטורל שלי, והייתי כן. כזה, אתם יודעים שאני אפס כישורי משחק? אני, אני, לא, אני, לא, אני לא יודעת אפילו לשקר שקרים לבנים, אני, אני, אין לי את הקפסיטי הזה, uh, אבל זה כן משהו שאני מאוד... רגע, ופסלת את האפשרות לאודישן? לא, לא, לא דווקא אה. אמרתי, בוא, בוא נראה, בוא, בוא נכניס את זה לרשימת אה. ה... יש לי פרויקט כזה שנקרא משהו חדש בשבוע. בוא נכניס את זה להתנסות אוקיי. חווייתית, אבל... מעניין. אני, אני אוהבת משחק. אני, כשהייתי בכיתה ו' רציתי להיות שחקנית, זה היה כזה, מה, אתה מה, תעשי אשתי גדולה, שחקנית. אז אני, זה מאוד מדליק אותי, כשאני רואה מחזמר, אני, אני בהתעלות. Mm -hmm. אני בברודוויי, ראיתי מלך האריות, ובכיתי. היה בדיוק גיא ראה שקנה סאונ זה הדבר הכי יפה שהייתי רואה עם שאני... Uh -huh. שאני... אז, אז זה פשוט התעלות מאוד גדולה בשבילי לראות כן. euh, אנשים רוקדים, שרים, עושים את זה בו זמנית. אז, אז להיות שם זה מרגיש לי כמו משהו מאוד מאוד חי. זה מתחבר לי לחיים. כן. אז זה משהו שהייתי שמחה לראות את עצמי עושה. האם את אני עכשיו הולכת ומשנה את הקריירה שלי שם? לא. אבל תראי, משהו מעניין, שכשקורים חלומות, לפעמים אנחנו... אנחנו רוצים משהו, ואנחנו מגיעים אליו ממקום אחר. זאת אומרת, את אומרת, חלמתי להיות שחקנית. כן. זה לא קרה... שוב, אנחנו כרגע לא חוקרים את ילדותך וכמה כן. רצית וכמה עשית ומה היכולות שלך, אבל בסופו של דבר, יש לך מופע יחיד על במה. שאת מופיעה גם מוכרת כרטיסים, גם נכון. בארגונים ובחברות. כלומר, מסעתי את הבמה שלך, את הספוט עלייך, את המחזמר שלך, שהוא מדובר אומנם ולא מושר, בשלב הזה אולי, אבל הגעת לזה, אני, אני אומר את זה כי דווקא פה, כדי לתת תקווה, אגב, למאזינים ומאזינות, את יודעת פעם, פנתה אליי אימא של ילדה בת 18 שנפצעה בתאונת דרכים והפכה לנכה. והייתה רקדנית מדהימה, לפי הסיפורים, והיא לא תוכל לרקוד יותר. והיא ממש אה, באופן טבעי בדיכאון מאוד קשה, הנערה הזאת. אה, כי, כי זהו, נגזל לה החלום, ואני יודע שהפתרון שהצעתי לה הוא לא... <laughs> זה, זה חצי נחמה. <laughs> אמרתי לה, אבל את יודעת שאת את לא צריכה להיפרד מעולם המחול. את יכולה להיות עוזרת חירוגרפית, את יכולה להיות חירוגרפית, את יכולה לעבוד בהפקה של אנסמבל כזה ואחר. יכול להיות שזה יכאיב לה לשבת על הכיסא ולראות את כולם רוקדים, והיא רק הכרוגרפית או רק עוזרת הכרוגרפיה, אבל לפעמים אנחנו מוצאים את, ה, את הבמה שלנו, תרתי משמע כל אחד בעולמו שלו, בצורה אחרת. כי, כי הגעת לבמה בסופו של דבר, כן. וה, וה, ואת מקבלת את מחיאות כפיים שלך כ, כמישה, כפרסונה שעומדת על במה ומדברת, אז... לא כן. יודע. ולאחרונה <סף> התנסיתי בפורטרי סלאם, כלומר גם, הזמינו אותי, אמרו לי, אולי תנסי, אז מבחינתי גם איזה מקום שהוא... הוא לא משחק, אבל כן. הוא יותר משחק מהרצאה. הייתי צריכה כזה להתאמן על איך אני אגיד את הטקסט ולהוסיף תיאטרליות, וזה היה לי כיף, נהניתי מזה. היה מוצלח? Uh, מבחינתי, כן, הייתי שמחה על זה מאוד, והיו תגובות טובות, אבל uh, כן. Okay, אוקיי, אני, אני מתקדם, כתבת דייט uh, שבועי קבוע בנפרד עם מקס בן הזוג שלי. והילדים ששמם? השם הרשמי זה יונתן וליה, אבל יש להם ניק ניימס, ינוגי ולומי. אוקיי. חמודים שלי. אז דייט שבוי קבוע? כן. ונפרד עם כל אחד מהם? כן. למה אני רוצה את זה? זה משהו שהוא כבר קורה, אבל הוא לא קורה מספיק, אתה יודע, לא קורה באופן מספיק צבאי. נקרא לזה ככה, מסודר. למה? כי בסוף אני חושבת שזמן ביחד זה מרכיב מאוד מאוד חשוב ליצירת מערכות יחסים טובות. Uh, והחיים מאתגרים את זה הרבה פעמים. Uh, לא תמיד קל למצוא את הזמן הזה, לשמור על הזמן הזה, נכנסים המון המון בלט"מים. לא תמיד יש רצון uh, לצד השני גם. כן, גם לא תמיד יש, יש רצון לצד ויש השני. יש חוק, ויש חברים, ויש חבר, נכון. ויש... נכון. לא יודע. אז הייתי רוצה, אתה יודע, צנוע. שעה בשבוע, דייט עם הבן זוג שלי, יכול להיות גם שעתיים או שלוש, שעה בשבוע עם ילד אחד, שעה בשבוע עם ילדה אחרת, וכשהדברים... זה קורה גם, אז כשזה כן. קורה, זה... זה איכות אחרת של שיח, זה איכות אחרת של אינטימיות, של תקשורת, משהו שמאוד בונה את המערכת יחסים. אז הייתי שמחה להצליח לשמור על זה יותר ב... בקנאות, <אח> ודווקא אם הבן זוג שלי יותר קל לי לעשות את זה, ועם הילדים נכנסים יותר דברים, יותר שיקולים של לוגיסטיקת ילדים, צריך כן. שיהיה הורה עם שני ילדים, הם קטנים, זה <אח> לא שאני יכולה לשלוח אחד לבד. כמה <אח> <אח> הם? הם? הגדול בן חמש, עוד מעט שש, והקטנה בת שנתיים. אז... אז לא תמיד זה מתאפשר. כן. אבל הייתי שמחה להצליח יותר לשמור על זה בקנאות. אז מתחבר, אני עושה קפיצה ברשימה, כן, סעיף שהוא ככה מתכתב, וכתבת להרגיש שוב התאהבות כמו בפעם הראשונה, כן, הלוואי בתוך אותה זוגיות. כן, כן, אתה... אוקיי. אז מה אתה רוצה לשאול על זה? אז מה זה אומר להרגיש שוב התאהבות כמו בפעם הראשונה, הלוואי באותה זוגיות? כן, כי כשכתבתי את זה, אז אמרתי, המש... אגב, איך כתיבה עושה לך סדר? מה המשאלה שלי? המשאלה שלי היא לא להתגרש ולהיות עם מישהו אחר ולהתאהב בו. אז בגלל זה הרגשתי צורך ל... ל... להדגיש שזה הלוואי באותה... באותה זוגיות. יש משהו בהתאהבות שהוא, אתה יודע, הוא חוויה שמפוצצת את המוח ואת הלב, והמקום הזה שאתה מסתכל על בן אדם ואתה אומר, וואו! אז uh, אני רק רוצה להיות איתו, אני רק רוצה לגעת בו, אני רק רוצה לבלות איתו, כן. אני רק רוצה להכיר אותו. המקום הזה של הכמיהה המאוד מאוד מאוד חזקה הזאת. Uh, וכשאתה נמצא במערכת יחסים, אני, אני ומקס ביחד 16 שנים, אז אני מאוד מאוד אוהבת אותו, אבל אני לא מאוהבת בו, כן? אתה יודע, זה, זה לא כמו בתחילה של קשר. אני מסרב, <אז> אני מסרב <אז> לקבל את זה. <אז> שאת אומרת, אני אוהבת אותו, אבל לא מאוהבת בו. ואני לא אומרת את זה בתור דבר רע, אני לא חושבת שאם הייתי עם מישהו אחר הייתי מאוהבת בו. כן. אני חושבת שזה, אתה יודע, אגב, אני חוזרת לכובע המומחית. כן. כשאנחנו חוקרים אהבה, אנחנו רואים, יש לאהבה שלבים, יש שלב של התאהבות, ויש שלב של אהבה. וזה עניין של זמן, וזה עניין של הביטואציה, וזה שאתה מתרגל לבן אדם. כן. וההתאהבות היא חוויה מאוד מאוד חזקה. ואנחנו חווים אותה גם, ב, אתה יודע, בהקשרים אחרים בחיים, כשנולד ילד. כן. זה חוויה מאוד מאוד, מאוד חזקה של יש לכם, חיבור. יש לכם, אפרופו, אני חוזר, לה, תראי, הכל מתכתב עם הכל. יש לכם אה, אה, זמן שאתם שמים את הילדים אצל סבא וסבתא ונוסעים לסוף שבוע, רק שניכם, אני יודע שהייתם לאחרונה באיזה טיול משפחתי כן. בחו"ל כזה, כן, רגע כן. תמונות נוף, אה, אבל, אבל זמן, זמן זוגי... שהוא יותר משעתיים שלוש נגיד, 24 שעות, 48 שעות. כן, יש, ו... ולא מספיק. כלומר, יש פה את הרשימה של מה אני רוצה לחיות באופן קבוע. כן. אז הייתי שמחה, פעם פגשתי, נסעתי עם חברה למלון, וגם 48 שעות של כזה, לשכוח מזה שאנחנו אימהות, כן, אימהותות, וכזה כן. להיות שתי רווקות. ופגשנו שם עוד אישה בג'קוזי, והיא סיפרה שהיא והבן זוג שלה נוסעים פעם בחודש למלון ל-24 שעות, אני, 48 אני, שעות. אני, אני ככה. פעם בחודש. אני ככה בדיוק. הסתכלתי עליה ואמרתי, וואו, פעם בחודש. אז כן, זה קורה. יש לנו חופשות זוגיות, זה קורה הרבה סביב יום הולדת, יום נשואים, אבל זה לא פעם בחודש. אז הייתי שמחה שזה יהיה יותר. אבל זה אפשרי, זאת אומרת, אני כזה... זה אפשרי לגמרי, זה אפשרי. ואני דיברתי על זה כאן בפודקאסט, אגב, עם כמה... כי זה, אתה יודע, זה מדהים, כי גם נירז צ'רחי שהייתה כאן, וגם תום אבני... במקרה גם זוג נשוי, ועוד אנשים מציפים את הרצון הזה בחופשה זוגית איכותית, בלי הילדים. ואני חושב שהרבה פעמים אנשים, אפרופו חלומות, שמים את זה, אני רוצה לניו יורק, שבועיים עם בעלי, לא תיסעו לכם לצפת ל-24 שעות של בלי כביסה, בלי טלפון מהבנק, בלי מדיח כלים, התנתקות, לרחל על הילדים, לקטר עליהם, לעשות מעשים שמבוגרים עושים. אז... כן, כי אפרופו, אפרופו... מחקרים, אז את יודעת, גם את זה כבר אמרתי כמה פעמים פה בפודקאסט, בדקו שבמאה ה-21, העשור הכי מורכב מבחינת גילאים זה 35-45, שאת נכנסת אליו, שזה העשור שבו אנחנו בונים את המשפחה ובונים את הקריירה. כן, אני זונחים, כבר פה, כן. כן, את הקדמת טיפה. <laughs> כן. ואנחנו זונחים את עצמנו לחלוטין. כמי שיצא מהעשור, כי אני בן 46, ואני כבר, הבנות שלי כבר חצי רגל בחוץ, מה שנקרא, הגדולה כבר... לא בבית, צריך להגיד, לה, תחזרי הביתה אחת לכמה ימים. אני מרגיש פתאום את ה... ברור. אז דווקא בעשור הזה מאוד מאוד חשוב. אני רוצה לגעת בעוד שני דברים, יש כל כך הרבה דברים, אבל זמננו קצוב. בסדר, אנחנו נעשה... נעשה עם שני... נפגשו. נעשה, בוודאי. עוד יהיו לנו. לא, אולי גם נפגש בלי קשר, כי אנחנו הרבה פעמים נפגשים ברחוב. נפגשנו ברחוב. אה, קפה, קפה. כן, קפה, אז הנה, זה סעיף, כתב, חבר או חברה חדשים משמעותיים כל שנה. כן. מאוד אהבתי את זה. כן קודם כל זה ברשימה שלי, זאת אומרת, לאו דווקא ככה, זאת אומרת, הוא לא כתוב חבר או חברה, אבל כתוב לי ברשימה, ואני עושה רשימות המון. וכתוב לי בכל רשימה. מה אתה אומר? כן. אתה אוהב רשימות? כן, אני קצת כזה. כתבתי, אני קודם כותב, לארח יותר, לארח יותר. אז אומרים לי, תפסיקי, אתה מארח מלא. וזה מרגיש לי לא מספיק. אני מאוד אוהב לארח, ואני מאוד אוהב אנשים... חברים, אבל כמו שאמרת, כתבת יפה, את יודעת לדייק את החלומות שלך, אני אחמיא לך על זה. תודה. כי לא כתבת חבר או חברה חדשים, משמעותיים. כן. ועכשיו, זה לא פשוט למצוא חברים. חדשים, משמעותיים, זה קצת כמו היום, את יודעת, למצוא בן בת זוג, איפה מוצאים אותם, כבר לא יוצאים לבר, זה באפליקציות. מה את עושה בשביל למצוא את החבר? או חברה החדשים המשמעותיים כל שנה. איך את את מסמנת לך אנשים, את מציעה חברות אפלטונית? <laughs> מציעה חברות אפלטונית, זה יפה, דמיינתי את הטבעת. כן. Um, מה אני עושה? אני, כשיש בן אדם חדש שאני פוגשת, שמוצא חן בעיניי, אני מנסה לעשות uh, uh, הגברה של מערכת יחסים. <laughs> עכשיו, הגברה עם בן אדם חדש זה בואו ניפגש לקפה, כן? זה כאילו, מה זה הגברה, עוד אין כלום. כן. אז אני מנסה להציע, ואני מנסה ל... אתה יודע, איך נוצרת חברות? חברות נוצרת מלבלות הרבה זמן ביחד. כן. זה שאתה פוגש מישהו ואתה חושב שהוא נחמד, זה לא מספיק, אתם כן. צריכים לבלות זמן ביחד. אז אני מנסה לבלות זמן עם הבן אדם הזה אה, באופן אה, אקטיבי. כמובן, צריך גם שהצד השני ירצה. ושתהיה אה, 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 כימיה. ושתהיה כימיה, או כן, או כן. אם בא... אין כימיה בא... אז מפסיקים לרצות. אבל בעצם אני מנסה לייצר מצב שבו יש אה, יותר זמן ביחד ואז... מגלים אם יש חיניה או לא. אם זה מישהו שאני אראה אותו פעם בשנה, אני תמיד עכשיו שהוא נחמד, אבל אני אף פעם לא יודע אם באמת כן. היה מתאים לנו להיות חברים. מאיפה האנשים האלה מגיעים? הם מגיעים דרך העבודה. אתה יודע, אני נגיד בפודקאסט אני פוגשת אנשים, כן. הם מגיעים מחברים של חברים, הם מגיעים מ... אז אני משתדלת להיות פתוחה לערוץ הזה של, נגיד עכשיו, חברה שלי הזמינה אותי שניסע ביחד לסיני, עם המשפחות. ואז היא אמרה לי, אכפת לך שיבואו עוד זוג חברים שלנו עם ילדים שלהם? והייתי כזה, ברור. עכשיו, אתה יודע, המחשבה הראשונית, האבולוציונית שלנו, היא יכולה להיות כזה, לא, זה לא קשור, כאילו, לא מכירה אותם, אולי זה לא יתאים, כן. אולי זה... כן. אבל הייתי כזה, לא, זה בדיוק המקום הזה של יש פה חברה שלי שאני ממש אוהבת ומעריכה אותה. אז כנראה שהחברים שלה הם חברים, הם אנשים טובים. נכון? כן. אז יאללה, אני רוצה להכיר אותם ולבלות איתם זמן. אני, אני מאוד מתחבר, אני, אני חושב שגם יש תפיסה שגויה שכאילו חברים זה משהו שהולך איתך מהיסודי ומהתיכון ומהצבא, וצריך לשמור על זה כל החיים. עכשיו, לא יודע אם להגיד עשור, או בכל פאזה של חייך, את האדם שנמצא במועדון המחשבתי שלך. אני יודע שאני במהלך חיי, ויש לי חברים שהולכים איתי עשרות שנים, אני כבר יכול להגיד עשרות שנים, אבל זה לא אותו דבר. ו ו כי, כי אני במקום אחר ובמקום אחר, לא משנה מי נמצא במקום יותר טוב או פחות טוב, אנחנו לא חושבים, סולם הערכים שלנו שונה. ואני מוצא שקשה לי לפעמים לנהל איתם שיחה, לעומת מישהו שנמצא במועדון המחשבתי או הערכי שבו אני נמצא. אני חושב שאנשים קצת משלימים עם העובדה שאלה החבר, סט החברים שלי, ולא רואים איך אפשר למצוא חבר חדש באמצע החיים. כן. <ע> <ע> ולכן לכן אהבתי את החלום, ואני יודע שהוא... אני מתעסק איתו הרבה, ואני חושב שזה גם אפשרי. אני חושב שזה גם חלום מאוד נפוץ, רק שאנשים לא מדברים עליו בקול רם. כן. בא לי חבר חדש. ואני רואה פה בזו בזווית עין את... גיא כזה מהנהן שהוא כולה בן 30 אבל הוא כזה רוצה אולי עוד חברים חדשים מבלי לפגוע בחברים הקיימים שלו. ואני חושב <ת correlated> שזה חשוב ואני יכול להגיד לך שאני אה, כמה פעמים בפייסבוק אנשים שמרבים להגיב אצלי בעמודים אה, וגם עונים כזה תשובות שאומרים וואו wow, זה, זה, זה כאילו זה אני כאילו זה... הוא חושב כמוני. וכבר יצא לי שפעם או פעמים כתבתי לאדם גבר או אישה אמרתי להם בא לכם קפה אפלטוני והם נורא שמחו ופעם אחת זה, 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 זה התקדם לאיזושהי חברות, ופעם אחת לא. זה, זה, כן. זה נשאר בקפה הזה, אחת פעמי. נכון, אבל uh, זה נורא קשה לעשות את זה, זה העניין. שזה נורא פגיע, זה נורא... אתה יודע, זה כמו להציע למישהו לצאת לדייט. נכון. אתה נופל עליו משום מקום, הוא אומר לו, בוא ניפגש. ו... אז ו... אני יכול להגיד לך, טריק לך ולמאזינים ולמאזינות, uh, אני לא אומר, וואי, היה לי כיף איתך, בוא נהיה חברים, או בוא נשתה קפה, כי באמת זה... Uh, אז אני יוצר, יוצר איזושהי עילה לפגישה הזאת. עכשיו יצרתי, פה פוליס ואני... אנחנו מכירים, אנחנו כן. עובדים באותה הצגה ביחד, ואנחנו גם חולקים את אותו חדר הלבשה. ויש בינינו חיבור, ועלה בו רצון לכתוב כרגע סדרה חדשה, ובי רצון לכתוב מחזה. אמרתי לו, תקשיב, בוא ניפגש פעם בחודש, ונדבר על, ה... על הרעיונות שלנו, ואני אזרוק רעיונות, ואתה תזרוק רעיונות, ו... ואמרתי בכלל גם פעם בחודש, שזה לא יהיה מחייב מדי. כן. עכשיו, נפגשנו השבוע פעם ראשונה, והיה מאוד מאוד נ דיברנו הרבה 80 אחוז עבודה, עבודה נקרא לזה, אבל 20 אחוז גם, את יודעת, סיפר לי סיפור על ההורים שלו, לא, אני סיפרתי לו סיפור על הבנות שלי. נוצרה, האם זה ייוולד לחברות? אני לא יודע. כן. <עבודה> אבל זה זה, אני חושב שהרבה פעמים אנחנו צריכים פשוט להגיד לאנשים, אני רוצה להתייעץ איתך על משהו, ואז לתת לזה, כי אני יכול להגיד לך שכשאליי פונים אנשים לפעמים, ואת בטח מכירה את זה גם, שאומרים לך, וואי, נורא בא להיות חברה שלך, יש לך אנרגיה נורא נעימה וכל כך אינטליגנטית וזה, וזה קצת מאולץ, וזה נור זה, זה הטיפ שלי, לעשות את זה בצורה שהיא פחות, אה, דרה, פחות עם כותרת של באנו לבחון את החברות שעכשיו נרקמת כאן. כן, יותר לעשות משהו ביחד שהוא בתחומי עניין שלנו. Uh, וואו, תקשיבי, יש לך רשימה קסומה, אני ידעתי שאנחנו לא נספיק להקיף את הכל, והמרואיין הבא uh, כבר כאן ממתין, אז אני אקפוץ... הרשימה, oh, כל הרשימות קסומות, לא? זה החלומות, זה הכל בא עם אבקת כוכבים כן, ו... כן, נכון, אבל שלך uh, קסומה באופן מיוחד, אני חייב כן? לומר. כן? כן, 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 כי יש, יש, נת, נתת את הכבוד. שזה אגב חשוב, לתת את הכבוד לחלומות שלנו, את נתת כבוד לחלומות שלך. אני חושב שגם זה חלק מהסיבה שאת, אני חושב... מצליחה, יש הרבה פרמטרים מהצד שאני מסתכל. את נורא חרוצה, ואת נורא מקפידה, ואת עושה, ואת... ויש, את יודעת, כל, ש... כל שבועיים פודקאסט חדש, ו... וכל שבוע נדמה לי מאמר בהארץ, וההרצאות, ואת מתרוצצת ועושה, ו... וקוראת מאמרים, ומתפתחת, אבל אני חושב שאת באה לדברים האלה ברצינות גדולה. את נורא מכבדת את מה שאת עושה. אני חושב שזה נורא נורא בולט, וגם ברשימה שלך. ונתקלתי <אד> פה בהרבה רשימות יפות ומרגשות ומקסימות, אבל אה... הרגשתי את הכבוד של ואני חושב שזה מפתח מאוד חשוב בהצלחה ובהגשמת חלומות. אז אני קופץ על דבר האחרון, שהוא קצת פילוסופי. כן. כתבת שזה בסדר שמתים. חשוב להרגיש את החיים ולחיות אותם בחיבור ובאהבה. כן. מה זה אומר? אז זה נכנס תחת קטגוריית... אני בעצם שיניתי לך את הקטגוריות. אני הייתי מרואיינת בעייתית. אמרתי לך, אני לא רוצה את הכותרות שאתה נותן. כן, אבל אני שיניתי לך מחדש, כמו שראית. כן, אבל זה היה מבחינתי בתוך קטגוריה של... state of mind שאני רוצה לחיות לפיו. אז היו שם כמה סעיפים, וזה באמת היה אחד מהם. Uh, כי, אתה יודע, יש משהו ב בלחלום שהוא נורא מחובר לחיים, נכון? הוא אני רוצה לעשות, אני רוצה להספיק, אני רוצה לחוות, אני רוצה להיות, כן. זה כאילו משהו נורא כזה עם צבעים. ותמיד לצד החלומות האלה יש את הידיעה המאוד ברורה שאני לא אספיק לעשות הרבה מהדברים האלה. ומתישהו אני אמות. כן, לא, לא תמיד זה גם יהיה בגיל 90, כן. לפעמים זה גם יכול להיות מחר, חס וחלילה, אבל נכון, זה יכול כן, להיות. כן, כן, תקלות החיים. ואני רוצה לחיות מתוך החיבור לחיים, ואני חושבת שלהבין את המוות זה חלק מאוד חשוב מלהיות מחוברת לחיים, זה <אז> להבין את זה שהדבר הזה בא עם תוקף, ובואו נעשה את מה שאפשר. בת... בתוך הזמן הזה, לא בקטע כזה של פומו, של כזה, אוי, לא מספיק, אני חייבת, לא, זה לא, אבל הידיעה הזאת חשובה, כי כשאתה יודע שיש איזה דדליין, אז אתה, זה קצת מזיז אותך לפעול. לא, שוב, לא, כן. לא במקום של הפומו. אגב, קראתי ספר, לא יודע אם קראת אותו, ארבעת אלפים 400, שבועות. יצא לאחרונה. Uh, לא קראתי אותו, אבל ראיתי אותו. הוא, כאילו... הוא מעניין, אתן כן, לי ממה כן. אני חושב. ואחד הדברים ש, שהוא מסביר, זה לא ספר על ניהול זמן, אלא על קונספט הזמן. כן. ואחד הדברים שהוא מסביר למה יש לנו תחושת אין לנו זמן, מה השתנה, בין השאר, חוץ מהמצאת השעון, שפעם העולם היה יותר דתי, לפני אלפי שנים. וידעת שאתה מת ו, ויש גלגול נשמות, כי ככה האמינו, יש גיהנום, יש גן עדן. אז אני... לא נורא, לא, לא, לא הספקתי את זה, לא הייתי שם, בגלגול הבא. היום העולם הפך להיות חילוני יותר. ואנחנו כבר מבינים, החילונים לפחות, שאם אני מת, לא ראיתי את מפלי עני אגרה, אני כבר לא אראה אותם כנראה. וזה יצר את תחושת הדחיפות. אני חושב שהידיעה שהמוות נמצא, והוא באופק אי שם, היא מנוע מאוד חשוב בהגשמת חלומות. כן. אז... כן, אני חושבת שזה בא לי גם ממקום של, אתה יודע, הרבה אנשים שהם עומדים למות, אומרים, וואי, לא הספקתי לעשות את ה-בלה בלה. כן. תמיד רציתי לדבר עם יובל על הדבר הזה ולא דיברתי איתו. מתחרטים כן. על, על כל מיני דברים, כן. ואני אני מנסה לחיות ככה ש, שאני לא אתחרט. עכשיו, זה לא לא אתחרט ברמת הלא הספקתי, כי אני בהגדרה לא אספיק את כן. הכל, זה בסדר. כן, כן. זה יותר ברמת האיך חייתי, כלומר, האם עד נקודה הזאת, עד גיל 34, אני אומרת, בסדר, מה שעשית עד גיל 34 זה זה, זה מהז'אנר שרצית. כן. לא כאילו שמת את החיים שלך לכשאני אהיה בפנסיה, כשאני אהיה לי כסף, כשאני לא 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 לא, אז אני אעשה. ו וזה המקום הזה של החיבור לחיים בכזה, בסדר, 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 הכי טוב בזמן שאפשר, ובחיבור. כן. <laughs> תראי, כן. ידעתי שיהיה לי כיף, ידעתי שלא נספיק כלום, כן. לא נורא, אנחנו אולי ניפגש בעתיד לשיחה נוספת. כן. אה, אני רוצה, אה, קודם כל, כמובן שמי שלא חשוף לתכנים של יהודית קאץ, חפשו אה, ביוטיוב, אה, בכל הפלטפורמות האפשריות, את הפודקאסט הנפלא שלה, את הספר, אה, שאני חושב שהוא לא בחנויות בגלל סכסוך, נכון, של הוצאת הספרים. הוא לא בסטימצקי לא כרגע, וכן, הוא כן בצומת ספרים ובכל החנויות האחרות. כן, הוא ערך האתר. ואני גם רוצה, ככה לסיום, אנחנו תמיד אומרים לעצמנו, אנחנו נפגשים לפעמים ברחוב, נשתה קפה, נשתה קפה. אז בואי נשתה קפה באמת. אתה מזמין אותי לקפה, רשום את אוהד בפודקאסט. מזמין לקפה, אני לא מתחייב אם אני אהפוך להיות חבר משמעותי, אני לא יודע, או את, אבל בוא נעשה קפה. נראה לי שיהיה לנו נחמד, יש לנו כמה דברים לדבר עליהם. מעולה. לאו דווקא שקוראים לחלומות או לחשיבה חיובית. נראה לי אולי אפילו קצת לקטר על הילדים, זה קצת הצלחתי לחשוף עוד צדדים שאולי אנשים פחות מכירים בך, או חלומות או מאוויים שטמונים בך. מי יודע, אולי אנחנו יום אחד נראה אותך במחזמר שיקגו. לצדך. אה, אולי <laughs> לצידי, <laughs> או <laughs> אולי, <laughs> אולי במתנ"ס בשנקין, <laughs> בתל אביב. <laughs> אה, אז אם אהבתם את הפרק, מוזמנים אה, כמובן לסמן אותו כמועדף, לתת לו, אה, אה, לדרג אותו ולהפיץ אותו הלאה. אפשר למצוא את הפודקאסט הזה גם בספוטיפיי, באפל, בגוגל, ולצפות בונו גם ביוטיוב.